סרטון שני על טסלה, והפעם נדבר על החוויה שעברתי בחמש שעות נסיעה הלוך וחמש שעות נסיעה חזור עם הטסלה, פול סלף דרייבינג, נהיגה אוטונומית. איך זה נראה? מה זה עושה? איך זה עוקף? איך זה לא עוקף? ואיך אפילו כבר בהתחלת הנסיעה, כשאני מצלם לכם את הסרטון כדי שיהיו לכם כמה שיותר קטעים מעניינים, טסלה מפטרת אותי. או יותר נכון מפטרת לי את האפשרות מלהשתמש ב-FSD. בואו נראה איך זה נראה, ובואו אחרי זה נדבר על האם זה כדאי, האם זה באמת מנוע צמיחה, או שזה הכל חרטה ברטה. מוכנים לזה? טסלה, FSD, איך זה נראה? כדאי, לא כדאי, מסקנות, קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים, תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות, החדשים והחדשות, אני מיכה מביא את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים, והפעם אני מביא משהו שבאמת אין בו שום ייעוץ פיננסי, אין בו שום המלצה, יש בו דיון מעניין על טזלה נהיגה אוטונומית, ה-AI הכי מתקדם של טזלה מבוסס על נורולינק שבעצם מאפשר לרכב לנסוע לבד. בישראל היכולות האלה לא קיימות, לא קיימות בגלל בעיות רגולציה, לא בגלל אלא פשוט בגלל החלטה, אתם יודעים מה? נדבר עליה גם בסוף, נרשום פה ישראל. נדבר עליה גם בסוף. למי שחדש פה ולא יודע מי אני, מה אני, אני מיכה באמריקה, אתם מוזמנים להצטרף לערוץ מיכה נקודה סטוקס, יכול לעשות לכפתור הסאבסקרייב, דרך אגב אם אתם בקטע של טסלה, יש פה לא מעט סרטונים על טסלה, יש כמובן פלייליסט שנקרא טסלה, אתם מוזמנים, ויותר מזה אם אתם מאוד אוהבים את טסלה ולא יודעים למה אני קורא לזה טסלה או כל דבר זה מופיע בסרטונים, אבל אם אתם רוצים יותר מזה אתם יותר ממוזמנים אלינו לדיסק, עוד אורדף שיש לנו אפילו ערוץ שלם שמדבר רק על טזלה. טוב, האמת יש לי מפה, בואו נתחיל ממפה. שבוע שעבר, ביום שלישי, אחר הצהריים, נסעתי כחמש שעות, חמש וחצי שעות נטו, <coughs> מאזור מגוריי לעיירה שנקראת רוצ'סטר. העיירה שוכנת על גדת נהר האונטריו, לראות קולג'ים עם הבן שלי. סיפור המקרה כך שקרה. אתם רואים חמש שעות ארבעים ותשע, זה האפשרות השנייה, בגדול חמש וחצי שעות, חמש שעות נטו. יש לי טזלה דגם אקס, ויצאתי לפעולה. שנייה לפני שאני אראה לכם איך זה מתחיל ואיך זה מסתיים, בואו נגיע דבר ראשון לדרמה שקרתה כשעה לתוך הנסיעה. כשעה לתוך הנסיעה, טזלה מודיעה לי, אדוני היקר, אוטוסטיר, הניהוג האוטומטי, לא זמין יותר מעכשיו עד סוף הנסיעה. למה זה קרה? שאלה מצוינת. יותר מזה, כשעצרתי את האוטו, נותנת לי טזלה את ההודעה הבאה, זיהינו שהשתמשת לא בצורה ראויה ב-FSD, לא שמת ידיים על ההגה, ולכן... יש לך אזהרה, יש עוד ארבע אזהרות, ונפסול אותך משימוש בבטא. טזלה מפטרת אותי מלהשתמש ב-FST. איך הכל התחיל? הכל התחיל בצורה הזו. זה ההגה, הוא נקרא יוק, זה המסלול, הוא נמצא במסך, שימו לב איך אני יוצא לדרך. פשוט מאוד. לוחצים על הכפתור, אפשר לחיצה אחת או שתיים, ועכשיו כל מי שלא מאמין בנהיגה אוטונומית, לא מאמין איך שזה קורה, שימו לב, האוטו נוהג את עצמו. אני לא נוגע ב... אני, אני צריך להחזיק את ההגה מעת לעת, פשוט כי התזלה מתריעה, אבל אני לא מפעיל כוח על ההגה או כל דבר אחר, אז שימו לב, הרכב צריך לפנות שמאלה, אתם רואים את קבוצת הרצים מולכם, כן? אתם רואים ההגה מסדר את עצמו, המצלמות עובדות, בודקות. הנה הוא מסתובב, הכל קורה לבד, אני לא עושה כלום, אני לא לוחץ על הגז, לא לוחץ על הברקס, לא על שום דבר. דרך אגב, אתם יכולים לראות את המהירות, ממש מעל ההגה, מתחילה לרדת, כיוון שיש אוטו שבא ממול, הוא צריך להאיט, יש לו קו הפרדה רציף, ויש לו רצים, הוא צריך לעקוף אותם, הוא נותן לאוטו, הוא מזהה שאין יותר בעיה לעבור, עוקף את הרצים, וכמו שאתם רואים, חוזר לנתיב, הכל קרה לבד. לא עשיתי פה שום דבר. ככה זה התחיל. ככה... יצאתי לדרך. ואז אמרתי, טוב, אני אמשיך ויצלם לכולם. סרטונים על איך זה נראה, נכון? כדי שנוכל לראות עוד. בואו נמשיך ונסתכל. ככה זה נראה, את זה כמובן אני אריץ קצת יותר מהר, בואו נראה איך אני עושה את זה פה. פלייר, אה, ספיד, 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 הנה הנה פסטר. ואתם יכולים לראות, הרכב נוסע, הנה, עכשיו הוא יורד אפילו ממחלף, אני עם הידיים מחזיק את ההגה, אבל זה קורה לבד, אתם אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה עוד שנייה תראו איך הוא ממשיך כלפי מה, הכל קורה לבד, אני לא נוגע בו, לא מפעיל, לא משחק, לא שום דבר. הפחד שלי לפעמים מתגבר ואני בטעות אה, מחזיק חזק את ההגה, אבל בגדול הוא עושה את זה לבד, הוא יוצא מהנתיב, יש מכוניות נוסעות, הוא משתלב, הכל קורה אוטומטית. בואו נעלה עוד דוגמה, עוד סרטון, עוד מצב שבו הוא נוסע, גם פה נעשה פלייבק ספיד מהיר. הרכב, תאמינו או לא, נוסע לבד. עכשיו, עולות הרבה מאוד שאלות, האם פקקים הוא יודע להתגבר או לא יודע להתגבר. פקקים זה, דרך אגב, האירוע הכי פשוט, כי הוא נוסע אחרי רכב. פה בסך הכל שומר על הנתיב, יש את זה בהרבה רכבים, אין בזה איזה המצאה מיוחדת של טזלה. היתרון היחיד במה שיש לטזלה זה שכמובן אתה יכול, הוא גם יודע לעקוף לבד, לחזור לנתיב לבד, כל דבר אחר, זה האמת לא הצלחתי לצלם, אז אל תתפסו אותי. הוא שומר על הנתיב ברגע שהוא רואה שהמהירות משתנה. עולה, יורדת, אתם רואים, מסתובב, מתמרן, עושה הכל לבד. אל תדאגו, נגיע עוד מעט למסקנות וההמלצות. דרך אגב, שימו לב למה שבדיעבד, היום אני יודע, לפירורים של הנזיפה שאני עומד לקבל עוד שנייה, של הפיטורין שאני עומד לקבל עוד שנייה. שימו לב, אני מצלם עם האייפון שלי, כמו שאתם יכולים לראות פה בהשתקפות, מצלם לכם את הנתיב, את הדשבורד, את המסך, שתרגישו. חלק מהעניינים. ואז מגיעה הנקודה המרתקת הזו. דרך אגב, בדיעבד אני יכול להגיד שקורה פה משהו מאוד מאוד מעניין, הרבה יותר מעניין ממה שחשבתי. אני לוחץ פליי, בואו נקווה שזה מהירות רגילה, בואו נוודא, פלייבק ספיד, נורמל, כן. שימו לב, שיירה, שיירה זה... עוד שנייה, אני לחץ פליי. שיירה זה החלק הכי פשוט, נוסעים אחד אחרי השני, אין פה איזו דרמה גדולה, אתם יכולים לראות את הוויזואליזציה. פה דרך אגב, מצד שמאל יש את המפה עם הנתיב, פה יש את המסך הגדול, כמובן. החלון מתחיל להיות מלוכלך מכל מיני זבובים ויתושים שאני אוסף לאורך הדרך. שימו לב מה קורה בזמן שאני מצלם. אני כמובן מצלם לכם, אתם רואים את זה בהשתקפות, מי שלא רואה בהשתקפות, פה, זה אני מצלם לכם. זה, אין לי ידיים על ההגה, כלום. הטזלה מצלמת. בואו אני אראה לכם איפה אפשר לראות איפה היא מצלמת, רק שנייה. איפה היא מצלמת? אני יכול להראות לכם את זה? עוד מעט אני אראה לכם איפה היא מצלמת. רגע, בואו נראה אם אני אצליח להראות לכם. לא, אני לא אצליח להראות לכם. אני אראה לכם עוד מעט איפה היא מצלמת. יש לה במראה מצלמה שמסתכלת עליי, רואה שאני לא מחזיק את ההגה. שימו לב מה עומד לקרות. הרכב נוסע כרגיל, אני מצלם מרוצה, מצלם לכם פקק, כי הרבה אנשים אומרים לי, מיכה, בפקקים יש בעיה. אני אפילו מצלם את המפה, ושימו לב, עכשיו, מה קורה. בשנייה הזאת שטזלה מזהה, שאין לי ידיים על ההגה, אני לא מסתכל, אני מסתכל על הטלפון, או עונה לטקסטים, או רואה וידאו, או לא משנה מה, ומסתכל ימינה, באותה שנייה אני מקבל את אותה הודעת פיטורין שראיתם לפני, טזלה מודיעה לי, זהו. מעכשיו עד סוף הנסיעה, אתה פסול מלנסוע בטזלה שלך. עכשיו, תאמינו או לא, מהנקודה שבה הרכב נסע לבד, פתאום אתה צריך לנהוג את האוטו. עכשיו כן, תגידו, מיכה, אתה מפונק, זה ככה בדרך כלל. אתם צודקים. נגיע לזה עוד מעט במסקנות, אבל האירוע הזה היה אירוע מאוד טראומטי. הוא אירוע שאמרתי לעצמי, מה אני אעשה עכשיו? לא בא לי לנהוג, חמש וחצי שעות נסיעה, או חמש שעות, כמה נשאר פה? עד התחנה טעינה עוד שעה וחצי. מה אני אעשה? איך אני אעשה? נדבר עוד מעט גם על התחנות טעינה, אל תדאגו. וכן, דילמה. נדבר עליה במסקנות. ואז אנחנו עוצרים לטעינה, מסיימים לטעון את הרכב בקצב מאוד גבוה בסופרצ'ארג'ר, ונוסעים גם בלילה, שימו לב כבר כמה יתושים יש על החלון, כבר החלון ממש מלוכלך, נוסעים 70 מייל פר-הואר, הרכב נוסע, הרגל לא על הגז, לא על הברקס, יושבים בנוחות, בדיוק כמו בטיסה במטוס, והרכב נוסע לבד. אז בואו נחזור רגע לאירוע הזה. האירוע הזה שבו פוסלים אותי הוא אירוע מאוד מאוד דרמטי בנסיעה. אני רגע אסביר למה. ברגע שמתרגלים, עכשיו אני יודע, זה יישמע לכם הכי מוזר בעולם. אבל ת, תאמינו לי, אין לי בעיה לנהוג. קודם כל החיים נהגתי, נסעתי לאילת, וחזרה מאילת, ועליות, ולירושלים, ומכיר. תאמינו לי. מכיר את הפקקים של כביש החוף, הייתי יוצא בשש בבוקר כדי לא להיתקע? מכיר. ברגע שמתרגלים למצב שבו הרכב נוסע לבד בצורה בטוחה, כי הוא נוסע בצורה בטוחה, אין, אני לא, לא נתקלתי במצב שהייתי צריך לקחת לו את ההגה ממצב לא בטוח, פתאום לאבד את זה מסיבה שאתה יודע מהי, זה לא מאיזה משהו דבילי, מזה שהיית עם הטלפון ואתה יודע שאסור, אתה, אתה בסיטואציה קשה. אתה בסיטואציה קשה שאתה אומר לעצמך, אני לא צריך לבדוק טקסטים תוך כדי נסיעה. זהו, אני מוכן לוותר על זה. אז מתחילים להקליט הודעות בוואטסאפ במקום לרשום הודעות בוואטסאפ. זה היה את... ממשיכים. אבל זה נורא נורא, או מאוד מאוד מעצבן. עכשיו כן, זה נשמע אולי מפונק, אני יודע שזה נשמע מפונק, אבל תאמינו לי, כשמתרגלים... אי אפשר אחרת, באמת שאי אפשר אחרת. עכשיו, אני יודע שחלקכם מכירים את נושא עמדות הטעינה ולא עמדות הטעינה, בואו אני אתן לכם הסבר קצר לאיך זה עובד. לפני נסיעה מאוד ארוכה, משנים את הלימיט, אני לפחות שיניתי את הלימיט, את, את הכמות אה, סוללה שתטען למצב שבו היא תטען 100%, זאת אומרת כל הסוללה, ולאחר מכן, אה, אתם יכולים לראות את זה פה, איך זה כל הסוללה. עומדת להיות תאונה לפני דייטריפ, כזה משהו מיוחד, שאתם, יודע, שאתם יודעים שאתם הולכים לנסיעה ארוכה, ואז כשאתם מגיעים איפה, לעמדת טעינה כזו, אם התמונה תעבור אתם תוכלו לראות, לא בא לה לעבור, למה לא בא לה לעבור? רק שנייה. לא בא לה לעבור, אז בואו נעביר אותה ככה. שנייה נעביר את התמונה, אל תדאגו. בבקשה. מגיעים לעמדת טעינה, טוענים. דרך אגב, בעיה, בעיה עובדתית. אין מה לעשות שם. חלק מעמדות הטעינה, מי שרוצה פה להקים עסק של גזלן, זה אחלה רעיון, חלק מעמדות הטעינה תקועות איפשהו, באיזה תחנת דלק או לא יודע איפה. מה, אה, יש שם, מה אני אקנה? ביסלי במבה? אין מה, אין מה לעשות. עכשיו יש 40-45 דקות של טעינה, כי, כי אני רוצה לטעון מלא, כי כבר צרחתי את הכל. בקיצור, בעיה, משעמם. מה זה משעמם? חבל על הזמן. כמובן, הטעינה מתבצעת במהירות מאוד מאוד מהירה, בסופר צ'ארג'ינג כמו שאתם יכולים לראות, והוא גם כותב, הוא גם מחלק את הנתיב לכמה חלקים, כדי שכל פעם לא תעצור לעצירות ארוכות, אלא עצירות קצרות, תתאים כמה שצריך עד התחנה הבאה וכולי. אז בואו נסכם בכמה דברים שמסקנות. פרוז and cons, בסוף, אם זה העתיד של טזלה, לא להיות רק חברת רכב אלא חברה אחרת, בואו נדון בזה. אני אעיד על עצמי, כי אני לא יודע להעיד על אחרים, רק על עצמי. אני לא אסע יותר נסיעה ארוכה בלי רכב עם FSD. היא לא תהיה ברירה, אני אצטרך, אני אעשה את זה, אבל אין, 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 אין סיכוי, כאילו אין סיבה. עכשיו רק לסבר לכם את האוזן, בדרך חזרה נסעתי ארבע שעות רצוף אפילו בלי לעצור. פשוט שמתי את ה-FSD, וזהו. הרגליים רגילות, לא לוחצות, אין ברקס, אין חשש, יושבים, נוסעים, הכל בסדר. הרבה יותר בטיחותי, כי הוא שומר עליך עם שמונה מצלמות, והרבה יותר רגוע. זה זה. אז כשמתרגלים, אי אפשר. העובדה שצריך להחזיק את ההגה ולהזיז אותו כל הזמן, אתם יודעים, נו, בוא נעשה את זה על רקע הזה, בוא נעשה את לא, זה לא, על רקע הלילה, רגע, בוא נסגור את רקע הלילה. שים איזה סיוט, אני לא רוצה על רקע הזה, זה בטוח לא, הנה על רקע הזה. ברגע שלהזיז את ההגה הזה כל כמה שניות, שהוא, שהוא לא מחויב, כן? זה הגדרת uh, כרגע, כי אין אישור להפעיל את זה בצורה... בלי לגעת בהגה כל הזמן, זה קטע מעצבן. בייחוד באוטו, באוטו הזה, ב-X וב-S, כי המסך פה מציג את ההתרעה שאתה צריך להזיז את ההגה, ולא תמיד רואים, כי מסתכלים ישר. מעצבן. תקלה, אבל זה מסוג הדברים שברגע שהם יקבלו אישור וזה לא יהיה בבטא יותר, הם ישחררו את האפשרות הזאת, ואז זה פחות קריטי. אבל מעצבן, מודה, מעצבן, חד משמעית. זה שפסלו לי את הנסיעה תוך כדי, זה שקרתה לי את התופעה הזו, לימדה אותי לקח. מאותה נקודה לא החזקתי את הטלפון ביד, לא בדקתי וואטסאפים, לא בדקתי אס.אם.אסים. כשרציתי לשים איזה משהו חדש ביוטיוב העברתי את הטלפון לבן שלי, אמרתי לו, תבחר אתה. פחדתי. כי... כשלוקחים לך את ההנאה, את ה... לא טענאה, את ההנאה, כמו את הקלות הזאת, אתה לא מוכן לחזור לזה. על זה. בואו נחזור חזרה למסך הזה. אז זה בטיחותי, זה מעצבן, תקראו לזה איך שאתם רוצים, אבל חד משמעית זה מעניין. דרך אגב, כשאתם קוראים איזה כותרת שאומרת, הנהג שיחק בטלפון והטזלה אתם מבינים עכשיו שזה פאד, זה לא אמיתי. טעינה לאורך הדרך. דיברנו על זה, זה מגניב, זה נחמד, זה מעולה, הסופר צ'ארג'ר טוען צ'יק צ'אק, באמת אין בעיה, אבל מה? חלק מהמקומות, מה מעפנים, חלק מהמקומות קשה לתכנן, נגיד הוא תכנן לי שתי עצירות בדרך, אבל לא רוצה שתי עצירות, אני רוצה עצירה אחת, ולאכול ב-45 דקות, 50 דקות, ולחזור לאוטו. כבר יותר מסובך, צריך עוד... הנדסת אנוש ברמת האפליקציה ותכנון הנסיעה עוד לא מספיק טוב, טובה. טוב או טובה, לא משנה, צריכים לשפר את זה. מה אני אעשה? זה לא מספיק טוב, אתם יודעים. לפעמים זה היה תכנון לא מספיק טוב, הסופר צ'ארג'רים מעולים. עכשיו בואו נגיע לישראל. האם בישראל, ואני שם בצד שנייה, אם uh, התדרים והמצלמות יצלמו בסיסים, עזבו אותי מה... זה, ברמה בטיחותית, האם זה הגיוני שזה יהיה בישראל? ואני מזכיר לכם, אני את הראשון אני הגשתי, קיבלתי בישראל, יש לי המון קילומטראז' בישראל, סבבה? חד משמעית התשובה היא כן. זה יוריד תאונות, זה יגרום לאנשים שנוסעים בטסלה, אני אגיד עכשיו משהו שאולי יישמע לכם מוזר, לנסוע יותר בטוח. כי כשאתם יודעים שאתם יושבים מאחורי ההגה אבל אתם לא צריכים להילחם כי האוטו לבד ימצא את הדרך, אתם נוסעים במהירות יותר הגיונית, אתם פחות מתעצבנים, אתם נוסעים הרבה יותר רגוע. וגם הזמן הוא אפקטיבי יותר, כי האוטו יודע לשמור עליו, הוא לא עולה במהירות יורד במהירותו. עכשיו כן, אני יודע שיש אנשים שאומרים, מיכה, זה לא בישראל, זה בחיים לא יעבוד וזה. זה בולשיט, זה יעבוד מעולה. מעולה. יותר מזה, תחשבו, כן, אני יודע, מרביתכם לא עושים את זה, אם, אסור לעשות כמובן, יצאתם בלילה, שתיתם קצת, רוצים לחזור הביתה, וואלה, מה יותר, בת, מה, עדיף? עכשיו אסור, לי, אני יודע, אף אחד פה לא עושה את זה, ברור. ואני לא יודע אם יש פה מישהו ממשרד התחבורה שרואה את זה, או המשרד לבטיחות בדרכים, או לא משנה מה. תשחררו את ה... תפעילו את זה, זה לא הגיוני, שאין את זה. זה פשוט לא הגיוני. הרי בארץ יש כבישים מערבים לכל דבר, אין סיבה שזה לא יהיה. זה לגבי זה. האם זה העתיד? האם רובוטקסי ייקח אנשים? אני חושב שאנחנו עוד לא שם. אני חושב שלא צריך לשים בשום מודל מצב שבו ב-2023 זה קורה. אני יודע שאילון מאסק רוצה עד סוף השנה, אני מכיר את התיאוריה. אני חושב שככל שיותר אנשים יתנסו בזה, יותר אנשים ירצו להשתמש בזה. זה יוסיף הכנסות לטזלה, אם רגע נכניס את הכל למובן העסקי, זה יוסיף הכנסות לטזלה, כי בסוף זה עולה בין 10 ל-15 אלף דולר על כל רכב חדש שיקנה. אני לא רואה סיבה שרכב שלא, שנוסע מחוץ לעיר ולא רק בתוך העיר לא יקנה את זה, אין שום סיבה. יש בזה היגיון אדיר, ויותר מזה הם גם יפעילו את זה כל פעם וזה יוריד את הביטוח, זה כדאי. ולכן זה בהחלט מנוע הכנסות מצוין. לגבי רובוטקסי, לדעתי יש לפחות עוד שנה-שנתיים, עד שהדבר הזה במקרה הטוב שנה-שנתיים. אבל, כל מי שפה אומר, אה, זה לא יקרה, אין סיכוי, זה לא... נהיגה אוטונומית זה לא תופס או כל אמירה אחרת. אני יכול להגיד לכם שכדאי להשתחרר מהאמירה הזאת. הנהיגה האוטונומית הרבה יותר קרובה ממה שאנחנו חושבים, לפחות ברכבי טסלה, אני לא מדבר על רכבים אחרים, הרבה יותר קרובה ממה שאנחנו חושבים. וככל שיותר אנשים ישתמשו בזה, אפילו בנסיעות מחוץ לעיר, הבטיחות שלהם תגדל, ההנאה שלהם תגדל, והם גם, אתם יודעים, אחרי זה יקנו עוד ועוד טסלות. אז להגיד לכם שנהניתי, לא במאה אחוז, מה לעשות, פיטרו אותי תוך כדי הנסיעה, העמדות טעינה לא היה בהם גזלן, לא יכולתי לשבת לאכול כלום, לא יכולתי להתרווח, לשתות איזה סטארבקס, כי לא בכל מקום כזה יש סטארבקס, וזה או, היה פשוט הרשת בתי קפה שיש פה, כן? זה לא לא כי אני אוהב את הקפה של סטארבקס. אבל זה דברים נור... מאוד פתירים. בשאר הזמן, 90% מהזמן נגיד, לא הייתי מחליף את זה בחיים. אז אני מקווה שנהניתם גם מהסרטונים, גם מההסבר, גם מהתיאור. לייק, תרשמו לי פה בתגובות. אם אתם רוצים לרשום מיכה זה לא יאושר בחיים, אין כזה דבר לא יאושר בחיים. זה יקרה. זה יקרה הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. אני, אין לי שום סיבה לא להפעיל את זה כל הזמן, ואם כמוני יש עוד הרבה, כנראה שזה יקרה הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. תודה שצפיתם, עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא, תודה רבה, יאללה ביי.